ערב טוב, אנחנו ב-23 למרץ 2017, הדרכה מספר 70, כל ההדרכות מוקלטות, כולן שמורות, כך שמי שרואה את ההדרכה הזאת ורוצה לקבל גישה להדרכות המוקלטות הישנות יותר, כל מה שהוא צריך זה לשלוח לי אימייל ולבקש. אפשר גם למצוא אותי בפייסבוק, יש קישור לפייסבוק שלי מעל לחלון של ההדרכה, ובואו ונתחיל. מהו סודם של המצליחנים? זה לא הנושא שלנו היום, זה פשוט שאלה שאני מניח שמטרידה ולא מעט מאיתנו חושבים עליה. מהו בעצם סודם של המצליחנים? עכשיו השאלה הזאת עלתה לי דווקא היום, אנחנו מדברים על זה לא מעט פעמים על הנושא הזה, אבל היום היא עלתה לי עוד פעם, כי ממש בימים האלה אני קורא ספר מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד מומלץ, שתורגם רק לאחרונה לעברית, ספר שקוראים לו גריט, והוא בעצם מדבר על הנוסחה להצלחה, כתבה אותו פסיכולוגית שחקרה בהרבה מאוד תחומים, בהרבה מאוד מקומות, מה מאפיין אנשים שבסופו של דבר הצליחו, לעומת אלה שהתחילו את אותו תהליך ולא הצליחו. היא עשתה את זה בכל מיני תחומים, והמסקנה שלה, ככה ממש במשפט אחד, זה שבקיצור, לא משנה באיזה תחום, המצליחנים הגדולים התאפיינו במין החלטיות עזה, אשר באה לידי ביטוי בשתי צורות. ראשית, האנשים האלה הפגינו דרגה יוצאת מגדר הרגיל של חוסן נפשי ונכונות לעבוד קשה. שנית, הם ידעו היטב מה הם רוצים. נוסף להחלטיות היה להם כיוון. השילוב הזה בין להט להתמדה הוא זה שאיחד את המצליחנים הגדולים. השם של הסופרת שכחתי להגיד מקודם זה אנג'לה טקוורט או משהו כזה, אומרים את זה נכון באנגלית, ובסופו של דבר מה שהיא אומרת, שוב אני אתמצת את הספר למשפט אחד, וכמו שאמרתי ספר שאני ממליץ עליו בחום, היא אומרת שבעצם מה שאנחנו קוראים כישרון הוא לא שלא קיים דבר כזה, אבל ההשפעה שלו על ההצלחה של אנשים היא משנית. ומה שהיא אומרת שבעצם הכישרון יכול לקבוע באיזה מהירות נתקדם לכיוון שאנחנו רוצים להתקדם, במה שמעניין אותנו. אבל בפועל היא אומרת, אנשים אף פעם לא ממצים את מלוא הפוטנציאל שלהם, הם לא ממצים את מלוא הכישרון שלהם, ולכן לא הכישרון הוא בעצם צוואר הבקבוק, הוא בעצם זה שמגביל את ההצלחה שלנו, אלא לפי הבדיקות שלה והמחקרים שלה, מה שמגביל אותנו ומה שבעצם מבדיל בין אלה שהצליחו או לא, זה כמו שכתוב פה, אחד, אלה שהצליחו ידעו מה הכיוון שלהם, ידעו לאן הם רוצים להגיע, ידעו איזה תחום מעניין אותם, והיו מוכנים לעבוד קשה מאוד במשך הרבה מאוד זמן כדי להגיע לשם. אנחנו גם נסכם עם עוד תובנה אחת מהספר הזה, אבל זו הזדמנות טובה להציג את עצמי לטובת מי שעדיין לא מכיר אותי. אז אני דוקטור למינהל עסקים, הרבה מאוד שנים גם לימדתי באקדמיה, בתוכניות לתואר ראשון ולתואר שני. אני מאסטר ב-NLP, NLP זה מכלול של מודלים פסיכולוגיים, שעוזרים לנו להבין כיצד אנשים קולטים מידע, מאבדים אותו, מקבלים החלטות ופועלים לפיו. אפרופו המחקר שעומד בבסיס הספר שסיפרתי עליו לפני דקה, אז כאשר אני סיימתי את אחד משתי הפעמים שעשיתי קורס מאסטר NLP, פרויקט הגמר שלי היה למדל סוחר יומי מצליח. אני סיפרתי על זה פעם באחד מהוובינרים, גם ערכתי את הסוחר שמידלתי באחד מהוובינרים, ובעצם עשיתי משהו מאוד דומה. לקחתי סוחר מצליח ובדקתי מה המאפיינים שלו, צורות החשיבה שלו, התבניות הפסיכולוגיות והמנטליות שלו. זה היה עבודה מאוד מאוד מרתקת, ובעצם אחרי שראיתי מה הוא עושה ואיך הוא עושה, יכולתי בעצם, אחד, לחכות את זה בעצמי, לא מדבר על אסטרטגיה, אלא מדבר על הפסיכולוגיה שלו, ושתיים, יכולתי כמובן, אני יכול ללמד את זה אנשים אחרים, איך לעשות את זה גם. אני סוחר כבר יותר מ-20 שנה, לדעתי זה כבר יותר קרוב לכיוון ה-25, הרבה מאוד אסטרטגיות, הרבה מאוד טיים פריימים, הרבה מאוד סוגי ניירות ערך. בשנים האחרונות אני מתמקד במתח, מדדים וסחורות, ואני מלמד ומאמן סוחרים כיצד לפעול ולהצליח בשווקים הפיננסיים.
זה כמובן מה שאני עושה בהקשר של השוק ההון, בהקשרים אחרים אני עושה עוד כמה דברים, ועל מה אנחנו מדברים בהדרכות? שוב, לטובת מי שעדיין לא מכיר, אנחנו מדברים על אלמנטים טכניים של המסחר, אסטרטגיות, אינדיקטורים וכדומה, על אלמנטים פסיכולוגיים של המסחר, אנחנו עובדים על חיזוק החוסן המנטלי שלנו ועל שיפור הבנת מאפייני השוק. בעצם הנושא של היום, שהוא נובע משאלה שמישהו שאל אותי, אחד מהתלמידים, אחד מכם שאל אותי בשבוע שעבר, ולא הספקתי לראות את זה במהלך הוובינר, ולכן החלטתי לענות על זה היום בצורה רחבה יותר. אז הנושא שלנו היום זה קשור להבנת מאפייני השוק, וזה האימייל שלי. מי שרוצה לשאול אותי שאלות, להתייעץ, להציע, לבקש נושאים שאני אדבר עליהם כאן בהדרכות, או לכל מטרה אחרת, מוזמן לשלוח לי אימייל. בדרך כלל אני עונה בתוך 24 שעות, ואנחנו מתחילים כרגיל עם הסקירה השבועית. בתחילת כל שבוע אני שולח לכולכם באימייל את הסקירה השבועית שלי, יש שם רעיונות מסחר לקראת השבוע הקרוב, שהמטרה שלהם זה בעצם להראות לכם את איך אני חושב, איך אני רואה את הטריגרים, רעיונות מסחר לשבוע הקרוב, כולל גם התייחסות לבורסה, למדדי המניות, ולפעמים עוד איזושהי התייחסות לאיזשהו נושא קצת יותר כללי, ובוובינר ביום חמישי אנחנו עוברים על הטריגרים שנכנסו לפעולה, ורואים מה קרה שם. השבוע רק רעיון מסחר אחד נכנס לפעולה, רעיון מסחר על היורו מול הדולר האוסטרלי, אנחנו רואים שזו הייתה תבנית היפוך מבוססת רצועות בולינג'ר, זו התמונה שצולמה במהלך סוף השבוע, וזה מה שקרה. כבר ביום שני בערב, בשעה 8 בערב, הטריגר הזה הופעל, וכמו שאנחנו רואים, המחיר עלה ואף בסטופ, זאת אומרת העסקה הזאת הניבה הפסד. אז זה בעצם הדבר היחידי שנכנס לפעולה מתוך מה שהצגתי בתחילת השבוע, ועכשיו אנחנו יכולים לעבור לנושא המרכזי שלנו של היום, והוא מתבסס על שאלה ששאל אותי, כמו שאמרתי, אחד מכם, הוא אמר לי, הריבית בארצות הברית ביום חמישי שעבר, ביום רביעי שעבר נדמה לי, הריבית עלתה, ביום רביעי שעבר הייתה הודעה על הריבית, הנגידה האמריקאית הודיעה על העלאת הריבית, ואז הוא שואל לי, אם הריבית עלתה, למה הדולר נחלש? כי ברגע שהריבית על מטבע עולה, אז הוא אמור דווקא להתחזק. אז זו הייתה השאלה, ובואו קודם כל ונראה איך אנחנו בכלל יודעים מראש מתי עומדים להתפרסם הודעות כלכליות. אז יש הרבה מאוד אתרים שיש להם מה שנקרא קלנדר, קלנדר זה בעצם לוח זמנים של הודעות כלכליות, אקונומיק קלנדר זה בדרך כלל השם של מועדים צפויים לפרסום הודעות כלכליות, יש את זה בהרבה מאוד אתרים, אני אוהב להשתמש באתר שנקרא פורקס פקטורי, יש קישור אליו מעל החלון של ההדרכה, וכמו שאתם יכולים לראות, אני פה צילמתי את ההודעות הכלכליות שהיו צפויות באותו יום רביעי לפני שבוע, ב-15 למרץ, ולמטה אנחנו יכולים לראות כאן את ההודעה הצפויה על הריבית. שימו לב שזו הייתה אחת ממספר הודעות שהיו צפויות בארצות הברית בכלל, באופן כללי, ביום רביעי שעבר, ואחת מכמה דברים שגם היו צפויים להיות ב8 בערב. אנחנו רואים שבשעה 2:30 התפרסמו נתונים לגבי המחירות הקמעונאיות, ועוד כמה דברים. כך שכבר אנחנו מקבלים איזושהי תשובה ראשונית, שבעצם לא רק נתונים על הריבית פורסמו ביום רביעי שעבר, אלא פורסמו עוד כמה נתונים כלכליים, שמן הסתם גם להם יכולה להיות איזושהי השפעה. למשל, ב8:20, 20 דקות אחרי פרסום ההודעות על הריבית, דונלד טראמפ דיבר, ואולי דווקא הדברים של דונלד טראמפ היו הרבה יותר משמעותיים בהשפעה על השוק מאשר הריבית. הצבעים דרך אגב, הם מבחינת האתר, אינדיקציה עד כמה הנתונים האלה חשובים, או עד כמה הם עשויים להזיז את השוק. נתונים שהצבע שלהם אדום, המשמעות, כמו שוב, מבחינת האתר, זה שיש להם סיכוי גבוה לטלטל את השוק. כתומים זה סיכוי בינוני, וצהובים זה סיכוי יותר נמוך. מבחינתי, כל הנתונים שמפורסמים פה, השגרתיים, הודעות על ריבית, על אבטלה, על מחירות, על וכדומה, הם לא סיבה
לא להיכנס לעסקאות כאשר סוחרים במסגרת זמן יומית ו4 שעתית, זה מבחינתי. יש אנשים אחרים שמעדיפים לא להיכנס לעסקאות בסמוך לפרסום הודעות כלכליות. מי שסוחר בטיימפרמים קטנים יותר, אז בהחלט מומלץ להימנע מכניסה לעסקאות לפני פרסום הודעות כלכליות, מכיוון שבהחלט התזזיתיות עשויה להעיף אתכם בסטופ, אלא אם כן כמובן אתם משתמשים באסטרטגיה ייעודית שנועדה מלכתחילה למצבים של פרסום הודעות כלכליות. אני לא סוחר באסטרטגיות כאלה, וגם לא לימדתי אתכם כמובן אסטרטגיות כאלה, אבל יש כאלה אסטרטגיות, ומי שמשתמש בהן, אז כמובן שמבחינתו הוא ישתמש בהן כאשר הנתונים הכלכליים מתפרסמים. אז מפה בעצם אני יודע מראש מתי עומדים להתפרסם נתונים כלכליים, ובואו ונענה על השאלה, ההשפעה הישירה של עליית הריבית על מחיר המטבע. זאת אומרת, אם אנחנו רגע מבודדים רק את הריבית ומתעלמים מכל הדברים האחרים שעשויים להשפיע, אז בעצם מה ההשפעה של הריבית? כאשר מעלים את הריבית והיא גבוהה יותר, אז כמובן שאותה מדינה, אותו שוק, אטרקטיבי יותר להשקעה. עכשיו, למה הוא אטרקטיבי יותר להשקעה? אנחנו צריכים לזכור שרוב המשקיעים הם לא משקיעים במניות. רוב המשקיעים משקיעים באגרות חוב. ואגרות חוב, כמובן, ככל שהריבית גבוהה יותר, אז אגרות החוב אטרקטיביות יותר, כי מי שישקיע בהם יקבל ריבית גבוהה יותר. ולכן בעצם מה שקורה, שוב, אם אנחנו מתעלמים מכל ההשפעות האחרות ומתמקדים רק בריבית, ברגע שהריבית גבוהה יותר, אז משקיעים מכל העולם, אותה מדינה, השקעה באותה מדינה, במקרה הזה ארצות הברית, אטרקטיבית יותר, ואז הם יזרימו את הכסף שלהם מהמדינות האחרות שבהן הריבית כרגע כבר באופן יחסי קצת יותר נמוכה, כי בארצות הברית הריבית עלתה ובארצות האחרות לא, ויזרימו אותו לארצות הברית, ואז אנחנו עוברים לשורה השלישית, ואז יהיה ביקוש גבוה יותר למטבע האמריקאי, כי אנשים ירצו לקנות אותו כדי לרכוש איתו אגרות חוב, וברגע שיהיה ביקוש גבוה יותר למטבע האמריקאי, אז כמובן המחיר יעלה. היצע וביקוש, יש ביקוש יותר גבוה, המחיר עולה. זו בעצם ההשפעה הישירה שיש לעליית ריבית על מחיר המטבע, זה הקשר הישיר, אבל יש השפעות נוספות. למשל, יש נתונים כלכליים נוספים שמשפיעים על שערי החליפין, חוץ מהריבית. למשל, אינפלציה, או תעסוקה, או המאזן המסחרי של המדינה. מאזן מסחרי זה ההפרש בין היבוא לייצוא, וכדומה. זאת אומרת, מעבר לריבית, יש עוד נתונים כלכליים שמשפיעים, ובעצם שערי החליפין בסופו של דבר זה איזשהו שקלול שעושים כל המשקיעים בעולם, שלוקח בחשבון את כל ההשפעות. את ההשפעות שאני הזכרתי כאן, ועוד הרבה מאוד השפעות אחרות. ולכן זה לא נכון עניינית, לקחת נתון אחד, ולחשוב שאם הנתון הזה משתנה לכיוון הזה, או משתנה לכיוון ההוא, שער החליפין צריך לנוע לכיוון מסוים. עכשיו, נקודה מאוד מאוד חשובה, השוק פועל על סמך ציפיות לעתיד. העלאת הריבית הזאת, שהייתה ביום רביעי שעבר, הריבית על הדולר האמריקאי, הייתה צפויה, אני בעצמי כתבתי עליה בבלוג שלי, כבר לפחות פעמיים בעבר, בשבועות האחרונים. היא הייתה צפויה. עכשיו, אם היא הייתה צפויה, זה אומר שהיא כבר גולמה בשערי החליפין. זאת אומרת, אם בהנחה שהשינוי בריבית לא הפתיע, כלומר, השוק צפה עלייה של 0.25% בריבית, וזה בדיוק מה שקרה, זה בכלל לא אמור כעיקרון להשפיע על השוק, כי זה כבר בא לידי ביטוי בשערי החליפין עוד מלפני כן. צריך להבין שהשוק פועל על סמך ציפיות לעתיד, לכן מה שמשנה לשוק זה לא מה הייתה הריבית, או מה היה השינוי בריבית, אלא הפרשנות שהשוק עושה לגבי מה צפוי בעתיד.
וכמו שתכף נראה, זה מה שבאמת גרם או זה מה שכנראה, אנחנו לא יודעים מה באמת, אבל זה מה שכנראה גרם לדולר להיחלש, למרות שהריבית עלתה. הגורם הדומיננטי לא היה הריבית, אלא הפרשנות של השוק לגבי מה צפוי בעתיד. עכשיו, הבעיה עם הפרשנות הזו, שאנחנו יודעים אותה כמובן בדיעבד. כי כל פרשנות שהיא מראש, אם היא פרשנות מקובלת, אם היא פרשנות נפוצה, ורוב האנשים מסכימים לגבי הפרשנות, היא כבר תבוא לידי ביטוי במחירים. ולכן מה שבאמת משפיע על תזוזת המחיר לאחר פרסום ההודעות הכלכליות, בהנחה שההודעה לא הייתה מפתיעה, זה הפרשנות של השוק לגבי מה צפוי בעתיד. מה בעצם יכולה להיות? כמה דוגמאות לפרשנות של השוק, למה אני מתכוון? פרשנות של השוק יכולה להיות למשל, האם הריבית הועלתה בשיעור הצפוי יותר או פחות? זאת אומרת, המשקיעים ציפו, במקרה הזה הם ציפו שהריבית תעלה ב-0.25%, וזה היה בעצם הממוצע, ההסכמה של החזאים למיניהם, של האנליסטים למיניהם, וזה באמת מה שקרה. אבל כל אחד בפני עצמו יכול לחשוב אחרת, ואולי יש לו ציפיות אחרות, אנחנו לא יודעים מה כל אחד חושב שיקרה, ואם מישהו הופתע לכיוון אחד או לכיוון השני, אז כמובן שאז הוא מתחיל לפרש מה זה אומר, מה הפרשנות של כל שחקן לגבי המשמעות של זה. זאת אומרת, אם ציפינו להעלאת ריבית של 0.25, והריבית נגיד עלתה ב-0.5, אז כל אחד צריך להתחיל לפרש לעצמו מה המשמעות של זה, למה זה ככה, איך זה ישפיע על העתיד. ואז בהתאם לפרשנות כמובן, כל משקיע וכל סוחר מקבל החלטות אם הוא קונה או מוכר או מה הוא עושה. עכשיו חשוב מאוד, במועד פרסום החלטת הריבית, הנגידה גם נואמת. ואז נשאלת השאלה, מה היא אומרת כאשר היא נואמת? זאת אומרת, הריבית כבודה במקומה מונח, אבל הנגידה שהיא זו שקובעת את המדיניות, וקובעת גם את המדיניות לעתיד, לא רק לעכשיו, מה היא אומרת ואיזה רמזים היא בעצם משדרת לגבי העתיד. ואז יש פה שוב את השאלה איך אנחנו מפרשים את מה שהיא אומרת. וכמו שתכף נראה, כמו שאמרתי, בעצם זה המשחק האמיתי פה. איך שחקנים שונים בשוק מפרשים את מה שהנגידה אומרת, איך הם מפרשים את השינוי בשער הריבית, איך הם מפרשים כל מיני נתונים שמתפרסמים, כל מיני דברים שאנשים שונים אומרים, ואני לא יודע אם זה למרבה הצער או לא, זאת היא עובדה, אנחנו לא יודעים איך השוק יפרש, אנחנו לא יודעים איך כל שחקן יפרש את הדברים. בואו ונראה דוגמה לפרשנות השוק, לקחתי את זה מגלובס, אבל באותה מידה זה הופיע גם בכלכליסט, ובשניהם מן הסתם לקחו את זה מסוכנויות הידיעות האמריקאיות. אוקיי, אז זאת היא הכותרת שהייתה בגלובס, הנחת רווחה של וול סטריט עשויה להתברר כזמנית. הפד אמנם העלה את הריבית הבסיס בעוד 0.25, אבל המשיך להעביר כגישתו לגבי המדיניות המוניטרית נותרה מרחיבה. זאתי הכותרת. אני רק רוצה להזכיר שהעיתונאים מטבעם יש להם שתי מגירות, צוחקים שיש להם שתי מגירות. מגירה אחת שמסבירה למה השוק עולה, ומגירה אחת שמסבירה למה השוק יורד. ובסוף כל יום, כאשר הם רואים מה קרה בשוק, הם פשוט פותחים את המגירה המתאימה ומוציאים משם מאמר מלומד שמסביר למה זה קרה. אז לא צריכים לקחת ברצינות יותר מדי גדולה את מה שהעיתונאים כותבים ומפרשים, אבל בכל זאת מבחינתנו זו דוגמה איך השוק מתייחס ומפרש דברים. אז זה בעצם פה העיקר, מה שצריך להדגיש מבחינת הכותרת. הנגידה, למרות שהריבית עלתה, הנגידה הבהירה שהמדיניות המוניטרית נותרה מרחיבה. עכשיו, מה זה מדיניות מוניטרית? מדיניות מוניטרית זו בעצם המדיניות שנמצאת בשליטת הבנק המרכזי, והיא עוסקת בכמות הכסף ואמצעי התשלום במשק. זה דרך אגב נכון לכל המדינות, גם במדינת ישראל המדיניות המוניטרית
נשלטת על ידי בנק ישראל. ובעצם מה זה אומר? זה אומר שהיא משפיעה על הריבית, באמצעות הריבית הבנק המרכזי משפיע על כמות הכסף שיש במשק, זה באמצעות הדפסת כסף, בנקים מרכזיים בכל המדינות, פורמלית הממשלה היא זאת שאמורה להדפיס כסף, אבל בפועל בכל המדינות מי שמדפיס כסף זה הבנק המרכזי, ויחס רזרבה, יחס רזרבה זה בעצם איזשהו אחוז מהכסף שמופקד בבנקים, שהבנקים חייבים לשמור אצלהם בכספת, האמת היא שהם לא שומרים את זה אצלהם בכספת, הם שומרים את זה בבנק ישראל, בבנק המרכזי, כסוג של ביטחון. ובעצם אני לא רוצה להיכנס לקורס כלכלה מקרו, אבל יחס הרזרבה בעצם משפיע על כמות הכסף, בוא נגיד אחרת, יחס הרזרבה משפיע על ההלוואות, על כמות ההלוואות שהבנקים יכולים לתת, ואם הבנקים יכולים לתת פחות הלוואות, אז זה בעצם מצמצם את כמות הכסף במשק, ואם הבנקים יכולים לתת, מותר להם לתת יותר הלוואות, אז זה מגדיל את כמות הכסף במשק. אז בעצם הבנק המרכזי שולט על או מיישם את המדיניות המוניטרית שלו באמצעות שלושת הכלים האלה, שלושת הכלים המרכזיים האלה, מן הסתם יש לו עוד כלים, כדי לשלוט בכמות הכסף במשק. ובעצם כמו שאנחנו קראנו, הבנק המרכזי גם מתאים את המדיניות המוניטרית שלו לאופן התנהלות הממשלה. זאת אומרת, הבנק המרכזי יכול להציב לעצמו איזושהי מדיניות, אבל אז בעקבות התנהגות כזאת או אחרת של הממשלה, שהבנק המרכזי חושב שהיא עלולה לגרום נזק, אז הוא מנסה לאזן את ההתנהגות שלה על ידי כלים כאלה ואחרים, ועוד מעט נראה למה הייתי צריך לציין את המשפט הזה. עופר כותב שגם התערבות בשוק המטח היא חלק מהמדיניות המוניטרית, נכון עופר. אוקיי, אז בואו נחזור למאמר בגלובס, אז במפתיע או שלא, לא שינה אתמול הפדרל ריזרב את הטון היוני יחסית באשר למדיניות הריבית שלו, הפד אומנם העלה את הריבית, אבל המשיך להבהיר כי גישתו לגבי המדיניות המוניטרית נותרה מרחיבה, את זה כבר ראינו, ומשום כך תומכת בהתחזקות נוספת של האינפלציה ושל שוק העבודה. אז ראינו מה זה מדיניות מוניטרית, מה זאת אומרת מרחיבה? זאת אומרת שהמדיניות היא להרחיב, להזרים יותר כסף לשווקים. על ידי, למשל, הקטנת יחס הרזרבה, למשל על ידי הדפסת כסף וכדומה. אז מצד אחד מעלים את הריבית, אבל מצד שני אומרים שהם יעשו מדיניות מרחיבה. עכשיו, אם יש יותר כסף, זה אומר שהערך של הכסף יורד. זאת אומרת, הריבית מצד אחד מעלה את הערך של הכסף, גורמת לביקוש, אבל מצד שני, מדיניות מוניטרית מרחיבה גורמת לאינפלציה. אינפלציה שוחקת את ערך הכסף. זאת אומרת, יש פה כאילו שתי פעולות שהן סותרות אחת את השנייה. ברגע שאנחנו מתייחסים רק לכותרת לגבי הריבית, אנחנו בעצם מתעלמים מהפרשנות שהיא לא פחות חשובה, לגבי ההשפעות של המדיניות המוניטרית המרחיבה על האינפלציה. וזה כבר מראה לנו בעצם אפשרות או סיבה אפשרית למה בעצם השוק הגיב הפוך ממה שהיינו מצפים לפי הכותרת. אוקיי, אז האינפלציה דיברנו עליה. אינפלציה, אני מניח שכולנו מכירים את המושג, אינפלציה זה עלייה מתמשכת במחירים, ואינפלציה שוחקת את ערך הכסף. ריבית גבוהה גורמת למשקיעים שירצו להשקיע באותה מדינה, כי הם יקבלו ריבית יותר גבוהה על הכסף שלהם. אינפלציה גורמת למשקיעים שלא ירצו להשקיע באותה מדינה, מכיוון שהאינפלציה שוחקת את ערך הכסף שלהם, אז אולי יהיה להם קצת יותר כסף בזכות הריבית, אבל הוא יהיה שווה פחות בגלל האינפלציה. אז יש לנו פה בעצם שני כוחות מנוגדים. עכשיו השאלה מי מהם יותר חזק ובעצם מעפיל על השני, השוק אמר את דברו, השוק אמר שכנראה הפחד מהאינפלציה יותר גדול מהעוד 0.25% שהעלו את הריבית. בואו נמשיך עם אותה כתבה. תשומת לב מיוחדת העניקו המשקיעים לסקר הרבעוני שמבצע הפד בין בחיריו בנוגע לתחזיותיהם. שימו לב,
הדגשתי פה את התחזיות, את הריבית הצפויה, כי זה, כמו שאמרתי, בסופו של דבר, זה הדבר היותר חשוב מבחינת המשקיעים. מה הם מצפים, מה הפרשנות שלהם, איך הם מפרשים את מה שפורסם לגבי השפעות עתידיות. עכשיו, אין לנו מושג מלכתחילה איך, סתם לדוגמה, איך ג'ורג' סורוס יפרש דברים, ואיך וורן באפט יפרש דברים, ואיך כל מיני מנהלי קרנות גידור יפרשו דברים. אנחנו לא יודעים את זה מראש, הם גם לא מספרים דרך אגב, מי שמפרש פה זה עיתונאים. אלה שבאמת עושים את ההשקעות, הם לא מפרשים מראש את מה שהם חושבים או הולכים לעשות. ולכן הדברים לפעמים מפתיעים אותנו. לפעמים קוראים כאילו בניגוד להיגיון. בואו ונמשיך. לנוכח התגובה האמש בשווקים, ניתן להניח כי משקיעים רבים בערם חששו מפני שינוי בתחזיות, שימו לב, המשקיעים חששו שהנגידה והבנק המרכזי ישנה את התחזיות שלו, אבל מה שקרה, התחזיות בעצם לא השתנו, כך שבעצם הייתה פה סוג של הפתעה. המשקיעים חשבו שיש שינוי בתחזיות, הם כבר הכניסו את השינוי הזה לתוך, השינוי הזה כבר התבטא במחירים, וברגע שהתברר שאין שינוי, אז בעצם הייתה פה סוג של הפתעה, והם היו צריכים לעדכן את המחירים, את הפעולות שלהם לפי המצב החדש, ובפסקה התחתונה ביותר, זה כאמור לא קרה, אבל בהחלט אפשרי שיקרה בהמשך השנה. זאת אומרת, בהחלט אפשרי שהתחזיות ותוכנית הפעולה של הבנק המרכזי תשתנה בהמשך השנה, לאור המדיניות הפיסקלית המרחיבה שמתכנן הממשל החדש. אז שימו לב, פה עכשיו יש לנו גורם נוסף שמשפיע על המשחק, שזה הממשל והמושג מדיניות פיסקלית. המדיניות הפיסקלית זו בעצם המדיניות שנמצאת בשליטת הממשלה. המדיניות המוניטרית היא בשליטת הבנק המרכזי, הפיסקלית בשליטת הממשלה, והיא עוסקת בהוצאות הממשלה ובאופן מימונן. למשל, הגדלת או צמצום הוצאות הממשלה. למשל, העלאת או הורדת מיסים. וכמו שאמרתי, אם הבנק המרכזי, מכיוון שבוא נגיד לכם, מכיוון שהממשל מושפע מסיבות פוליטיות בין היתר, ומקבל החלטות לפעמים פופוליסטיות ולפעמים כל מיני שיקולים פוליטיים וכדומה, והבנק המרכזי שהוא גוף מקצועי לחלוטין, זה לא אומר שהוא תמיד צודק, אבל השיקולים שלו הם מקצועיים לחלוטין, ולא פופוליסטיים ולא פוליטיים וכדומה, אז ברגע שהבנק המרכזי חושב שהממשלה עושה פעולות שיפגעו במשק, שיפגעו בכלכלה, הוא מנסה לאזן את זה על ידי פעולות שלו, ואז בעצם יכול להיות שהם יעשו שינוי במדיניות שלהם, במדיניות המוניטרית, וזה בדיוק מה שהיה כתוב בפסקה האחרונה בכתבה בעיתון. דרך נוספת של הממשלה להוציא לפועל את המדיניות הפיסקלית שלה, זה בעצם להגדיל או לצמצם את החוב הציבורי. מה המסקנה מכל מה שראינו, מכל הפרשנויות? המסקנה שלי שאנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו פשוט לא יכולים לדעת מראש איך השוק יגיב, כשאנחנו מנסים לנתח את זה בצורה רציונלית, אני מתכוון, או בצורה מקרו-כלכלית, או בצורה פונדמנטלית, אנחנו לא יכולים לצפות מראש איך השוק יגיב להודעות כלכליות. זו המסקנה שלי. מכיוון שאני וגם אתם סוחרים טכניים, אז מאוד מעניינת אותי השאלה, האם השווקים סיפקו רמז לגבי מה שעתיד לקרות? זאת אומרת, האם אנחנו שנעזרים בגרפים ובניתוח של הגרפים, וכמובן עם האסטרטגיות המסוימות שאנחנו למדנו כאן ואנחנו מדברים עליהם כאן, האם השווקים סיפקו לנו רמז לגבי מה שהולך לקרות? ומה שאני עשיתי לקראת השיעור של היום, אני פשוט עברתי על כל צמדי הדולר המרכזיים כמובן, ובטיימפרם יומי ובטיימפרם של 4 שעות, כדי לראות האם השווקים העריכו את זה או לא העריכו. ובואו ונראה. הדולר האמריקאי מול פרנק שוויצרי, אני מציג את זה לפי הסדר שבו הצמדים האלה מסודרים אצלי בפלטפורמה, זה לא, אין פה שום סדר מיוחד. שימו לב, זו תמונה של יום אחד
לפני פרסום הנתונים על הריבית, החלטת הריבית, ב-14 למרץ, הנתונים פורסמו ב-15 למרץ, ב-8 בערב לפי השעון שלנו, וב-14 למרץ, שימו לב, יש לנו כאן תבנית היפוך לשורט. זאת אומרת, אם המחיר ירד מתחת לקו האדום, תושלם תבנית היפוך לשורט. מכיוון שהתבנית הזאת כבר עכשיו נמצאת בשלבי גיבוש, אז בעצם השוק נותן פה איזשהו סוג של רמז שהוא חושב שהדולר הולך להיחלש. זה מה שקרה. שימו לב. היום של פרסום החדשות, ה-15 למרץ, השוק ירד בעוצמה, עבר את הטריגר, וכבר באותו היום המחיר הגיע ליעד הרווח שלו. זאת אומרת, אסטרטגיית היפוך מגמה מבוססת רצועות בולינג'ר, זה לא שהיא ידעה לנבא שהשוק ירד, אבל היא ידעה לספק לנו איתות, שברגע שהשוק באמת ירד, הטריגר הופעל, והגיע בקלות ליעד הרווח. עכשיו, חלק מכם שואלים אולי, בצדק דרך אגב, האם היינו בסכנה לעוף בסטופ? כי כמו שאנחנו יכולים לראות, השיא של הנר האדום הזה, של החדשות, הוא מאוד מאוד קרוב, בעצם לנקודת הסטופ שם. שזה השיא של הנר הכחול שלפניו. אז בואו ונראה, ירדתי לטיימפריים של שעה, כדי שנוכל לראות, אנחנו רואים את הנר האדום הגדול, מסומן בחץ הכחול, זה הנר של החדשות, ובעצם אנחנו רואים שהטריגר הופעל, אנחנו רואים פה שני דברים. אחד, הטריגר הופעל רק אחרי שהמחיר ירד. זאת אומרת, הטריגר הופעל בעצם אחרי פרסום החדשות, כך שבעצם לא היינו באף רגע בעצם בסכנה שנכנסנו לעסקה ואז היינו עפים בסטופ, גם אם הספרדים היו מתרחבים. דבר שני שאנחנו יכולים לראות פה, זה שבעצם המחיר הגיע עד 11 פיפס בעצם מהשיא שמה, מהסטופ, ולכן גם בהתרחבות ספרדים של 2-3 פיפסים, יותר מזה אין סיבה שבחדשות שגרתיות שכאלה השוק יתרחב, לא היינו אומרים לעוף בסטופ. זאת אומרת בעצם הייתה פה עסקה שעם פקודות אוטומטיות במערכת שהוכנסו ביום רביעי בבוקר, בערב כשהתפרסמו החדשות היו מכניסות אותנו לעסקה, וכבר בתוך שעה אנחנו רואים פה, היינו מגיעים ליעד הרווח בקלות ומממשים את העסקה הזאת. עברתי לפאונד מול היורו דולר, הוא המטבע השני שנמצא אצלי בסדר, ובפאונד מול הדולר האמריקאי לא היה איתות יומי, אבל כן היה איתות ב4 שעות. שימו לב, ביום רביעי, 15 לשלישי, היום של פרסום החדשות, ב8 בערב, צילמתי את הגרף ב8 בבוקר, או יותר נכון דקה לפני 8 בבוקר, ושימו לב, יש לנו כאן בטיימפריים של 4 דקות, תבנית היפוך ללונג. שוב, תבנית היפוך להיחלשות הדולר. וזה מה שקרה. זה דרך אגב הנר של פרסום החדשות ב8 בערב, אנחנו יכולים לראות שכבר הנר של 8 בבוקר הגיע בקלות ליעד הרווח, ובעצם הנר של החדשות, ולאחר מכן המשך העליות רק, העצימו את הרווח למי שלא מימש אותו ביעד הרווח המקורי, כך שגם הפאונד הבריטי בעצם ידע לייצר תבנית שבמידה מסוימת צפתה את זה שהדולר הולך להיחלש, וכשהדולר באמת נחלש, הניבה רווח יפה מאוד. יורו מול דולר, שימו לב, כאן היה פין בר על רצועת הבולינג'ר העליונה, יומיים לפני מועד פרסום החדשות, פין בר לשורט, זאת אומרת, פה זה דווקא השוק צפה, יומיים לפני פרסום ההודעה הכלכלית על הריבית, השוק דווקא צפה שהדולר יתחזק, למחרת גם הטריגר הזה הופעל, אבל בסופו של דבר, כמו שאנחנו כבר ראינו, הדולר נחלש, ובעצם העסקה הזאת הפסידה. כך שפה היה בעצם טריגר, או טריגר שהופעל יום לפני כן, לכיוון של התחזקות הדולר, ובעצם צפה לא נכון מה עומד לקרות. בטיימפריים של 4 שעות דרך אגב, השוק סיפק איתות שהרוויח, זה היה יום לפני כן, השוק סיפק איתות
שהרוויח, כי כאן הוא הספיק להגיע ליעד הרווח של השורט, לפני שהשוק עלה בגלל החדשות על הריבית. אוקיי, זה הרגע אמרתי, דולר מול ין יפני, שימו לב, גם כאן יש לנו תבנית היפוך, שוב תבנית לשורט, גם התבנית הזאת, שימו לב, יש לנו פה כל הזמן, בהרבה מאוד צמדים, היו לנו בעצם תבנית היפוך לשורט, או להיחלשות הדולר, תלוי אם הדולר הוא המטבע הראשי או המשני באותו צמד, וגם פה, יום לפני כן, יש תבנית שאומרת לנו, סיכוי טוב לשורט, וזה מה שקרה, הטריגר הופעל, והדולר קרס מול היין, ובקלות אפשר היה להרוויח פה הרבה יותר מיחס סיכוי סיכון של 1 ל-1. דולר מול דולר קנדי, גם כאן יש לנו תבנית היפוך לרעת הדולר האמריקאי, שימו לב, זה פשוט חוזר על עצמו, וגם כאן, ברגע שהריבית, הודעת הריבית פורסמה, השוק קרס ובתוך מן הסתם שעה הוא הגיע ליעד הרווח שלו. וגם פה, האם היינו בסכנה לעוף בסטופ פה, זה קצת יותר ברור מאשר בדוגמה שראינו על הפרנק השוויצרי, אז התשובה היא לא. לא רק שהטריגר הופעל רק אחרי שהמחיר ירד, המרחק בין C, הנר האדום, ל-C של הסטופ, הוא 28 פיפס, כך שזה מאוד מאוד רחוק, וגם פה לא הייתה שום סכנה לטרייד. דולר אוסטרלי מול דולר אמריקאי, שימו לב, גם פה יש לנו תבנית היפוך, וגם היא כמובן עבדה מצוין, ודולר ניו זילנדי מול דולר אמריקאי, שוב יש לנו תבנית היפוך, וגם היא עבדה מצוין. בטיימפריים של 4 שעות דרך אגב, הדולר הניו זילנדי יום לפני כן, ביום שלישי, יצר פין בר על הממוצע נע 20 העולה, זו אסטרטגיית חזרה למגמה, ושימו לב מה קרה לאחר מכן. אני מזכיר לכם שבאסטרטגיה הזאת יש גם אפשרות לרכב על המהלך, לרכב על המגמה, כך שבמקרה הזה, כחלק מהאסטרטגיה הסטנדרטית, אפשר היה להרוויח הרבה יותר מאשר את גודל הסיכון שלקחנו על עצמנו. אוקיי, אז בואו נסכם את הדוגמאות, אז נתחיל עם הטיימפריים היומי. היו לנו בעצם 5 איתותים, לפי אסטרטגיית היפוך מגמה מבוססת רצועות בולינג'ר, והם הופעלו בעת פרסום החדשות, וכמו שראינו, כולם גם הרוויחו. היה לנו איתות לפי אסטרטגיית נר היפוך על רצועת הבולינג'ר, הוא הופעל יום קודם לפרסום החדשות, וכשל. לכן, אני יכול להגיד, וכמובן שהמסקנה הזאת היא לא מדעית, אנחנו לא יכולים על סמך פרסום חדשות אחד לכתוב מסקנה גורפת, אבל לפחות במקרה המסוים הזה, כמו שבעצם מה שאנחנו רואים זה, שביום של פרסום הודעת הריבית, השוק כבר ידע מה הולך לקרות. הפאונד הבריטי שהיה בטיימפריים של 4 שעות, נכנס לפעולה בכיוון הנכון כבר ב8 בבוקר, או ב9 בבוקר, בשעות הבוקר, והדולר הניו זילנדי, ראינו את הפין בר על הממוצע נע, נכנס לפעולה יום לפני כן, ופשוט המשיך. אבל אנחנו כאן מדברים על הצמדים במסגרת זמן יומית, אז היורו דולר שנכנס לפעולה יום קודם לכן, פספס, אבל כל הצמדים שנכנסו לפעולה ביום חדשות עצמו, הלכו לכיוון הנכון. ובמסגרת זמן 4 שעתית, הייתה לנו כניסה, כמו שראינו, כמו שאמרנו, על הפאונד הבריטי במסגרת זמן 4 שעתית, והיא הופעלה בבוקר, והיא הרוויחה עוד לפני שהחדשות פורסמו, הטרייד הזה כבר הגיע ליעד הרווח הראשוני שלו. היה יום קודם לכן איתות על היורו דולר, האיתות הזה הרוויח, אבל הוא לא קשור בכלל לחיזוי תגובת השוק, כי בעצם הוא היה איתות בכיוון ההפוך לתגובת השוק. הוא פשוט הגיע ליעד הרווח לפני שהחדשות פורסמו, והשוק שינה את הכיוון. והיה גם איתות על הדולר הניו זילנדי מול דולר אמריקאי, יום לפני כן, וכמו שראינו גם הוא הרוויח. עכשיו בעצם, המסקנה המתבקשת פה, כמו שאמרתי בהתחלה, מבחינתי אפשר לסחור גם במסגרת זמן 4 שעתית, בזמן של פרסום הודעות כלכליות
מתוכננות, זאת אומרת שגרתיות. ביום שיש משאל עם על התנתקות בריטניה מהאיחוד האירופי, או משאל עם ביוון או באיטליה על משהו מאוד מאוד משמעותי, או בחירות בארצות הברית, אלה הודעות לא שגרתיות. אבל הודעות על הריבית יש כל חודש, הודעות על האינפלציה יש כל חודש, וכדומה. מבחינתי ההודעות השגרתיות האלה, אין שום סיבה לוותר על עסקאות, לא במסגרת זמן 4 שעתית ולא יומית. כמו שאמרתי, מסגרות זמן קטנות יותר, בהחלט כדאי לשקול בחום לוותר על עסקאות. בואו נסכם את השיעור. דרך אגב, אם יש לכם שאלות, זו הזדמנות טובה לשאול אותי. מי שאני לא עונה לו, או שלא מצליח לשאול, שישלח לי באימייל, כמו שעשה, אני לא זוכר מי זה היה, ומקסימום בשבוע הבא, או באימייל חוזר, או שבהדרכה הבאה אני אענה על השאלות שלכם. סיכום השיעור. אוקיי, זה סיכום שיעור שלא קשור. רגע, משהו פה ישתבש לי. משהו במצגת ישתבש לי, שנייה. רגע, אני עכשיו צריך לסדר שאתם תוכלו גם לראות. שנייה אחת. אוקיי. אוקיי, זהו, עכשיו אתם רואים, נכון? אתם רואים, סליחה על התקלה. סיכום השיעור. לא ניתן לצפות בניתוח רציונלי את תגובת השוק לפרסום הודעות כלכליות. יכול להיות שאם היו לנו, לכל אחד מאיתנו, גדודים של כלכלנים ואנליסטים ומומחים, היינו יכולים, אבל המשאבים שיש לכם ולי, והיכולת שלנו לקרוא את הכתבות בעיתונים ולהבין מה קורה שם, אנחנו לא באמת יכולים לצפות. מי שחושב שהוא יכול להשקיע על בסיס פונדמנטלי בשוק המטח או המניות או מה שזה לא יהיה, פשוט משלה את עצמו, לדעתי לפחות. נראה שלרוב השוק מריח את תגובת הסוחרים, אבל הוא לא בהכרח מריח את זה יומיים, 3, 4 מראש. אנחנו ראינו בדוגמה המסוימת הזאת שבאותו יום ומקסימום יום לפני כן הוא כבר הריח, אבל עובדה שביורו דולר הוא לא הריח נכון. אבל אם הוא מריח, זה מתבטא בגרף, וברגע שזה מתבטא בגרף, זה אומר שהניתוחים הטכניים והאסטרטגיות הטכניות שלנו יכולות לספק לנו בעצם את האינדיקציה. אנחנו לא צריכים לנתח את כל העיתונות הכלכלית ואת הנתונים הכלכליים, אנחנו מנתחים את הגרף, ומתוך הגרף בעצם מבינים את השורה התחתונה. וכמו שכבר אמרתי, לדעתי, יש גם דעות אחרות, זו דעתי, ניתן לסחור במסגרת זמן יומית ו4 שעתית בזמן פרסום נתונים כלכליים, שוב שגרתיים, דברים מאוד מאוד מיוחדים, נמנעים. ולסיום, עוד אמרה מהספר גריט של אנג'לה דקוורט, הצלחה היא הרבה הישגים קטנים, וכל אחד מהם בר השגה. זה כמובן נכון גם למסחר. בסופו של דבר, מי שרוצה להצליח במסחר, צריך להבין שזה הרבה מאוד, עבודה קשה, הכוונה היא לא יומיים של עבודה קשה, או חודש של עבודה קשה, אלא הכוונה היא שנים של עבודה קשה, סיזיפית, עם הרבה כישלונות, עם יכולת להתאושש מהכישלונות, עם הרבה אכזבות, יכולת להתאושש מהאכזבות, הרבה מאוד הישגים קטנים, הרבה מאוד כישלונות קטנים, אבל כל אחד מההישגים הקטנים האלו הוא בר השגה, וכשאנחנו אוספים אותם אחד, ואנחנו משפרים עוד אספקט, ומשפרים עוד אספקט, ומשפרים עוד אספקט, בסופו של דבר, אנחנו נגיע להצלחה גם במסחר. אז עם המסר הזה, אני משחרר אתכם לסוף שבוע,
שיהיה לכולם סוף שבוע נפלא. אני אשאר פה דקה אחת או שתיים, לראות אם יש שאלות. בשבוע הבא אני כנראה אעלה לכם הדרכה מוקלטת, כי אני מתכוון ללכת לשמוע איזושהי הרצאה ביום חמישי בערב, אז אני כנראה אעלה לכם הדרכה מוקלטת. אם ההרצאה היא תבוטל, אז אני אעביר לכם את זה בשידור חי כרגיל. אני אשאר פה דקה או שתיים לראות אם יש לכם שאלות. אם לא, אם לא תספיקו או לא תצליחו, אתם מוזמנים לשלוח לי אותן באימייל. שיהיה לכולם סוף שבוע נפלא, שיהיה בהצלחה מחר לנבחרת ישראל. אתם יכולים להריץ פה הימורים אם אתם רוצים, כמה פעמים הנבחרת תצליח לעבור את חצי המגרש. מי שיהיה הכי קרוב בניחוש יקבל פרס יוקרתי. שיהיה לכולם סוף שבוע נפלא, להתראות. ותודה עופר על המחמאה.